אורך ההיסטוריה, כי אמרו לו תרגיע. זה ממש לא עשה את העבודה. להתנתק מן המסכים, מן החדשות, להתחבר לטבע, לשקט, לנשימות, לקרוא ספר, לשמוע מוזיקה, לעשות יוגה או הליכה. בשביל רגיעה צריך להאמין שבאמת בסדר, הכל יהיה בסדר. לנשום עמוק, להרגיש את הגוף, לתת להצנחה. להתנתק מן המסכים, מן החדשות, מן החדשות, מן החדשות, מן הרשתות, מן הרשתות, להתחבר לגישות, לשקט, לנשימות, לקרוא ספר, לשמוע מוזיקה, לעשות יוגה או הליכה. בשביל רגיעה צריך מן החשתות, להתחבר לגישות, לשקט, לנשימות, לקרוא ספר, לשמוע מוזיקה, לעשות יוגה או הליכה. בשביל רגיעה צריך להאמין